אני רוצה לקרוא לדוקטור אוהד ברזילי מאוניברסיטת תל אביב, שידבר בהרצאה שלו, או הוא יציג את זה, שם ההרצאה נחמדה מאוד, Begin with an in mind, על שם ההרצאה הזה, הפוך גוטה הפוך. אוהד הוא גם יועץ בורד של אג'ימה, מה שזה אומר שאם אנחנו מצליחים זה אנחנו, ואם אנחנו נכשלים זה בגלל העצות שלו. אז אוהד ברזילי. תודה רבה. טוב, כן. מי שמצליח לראות ברקע, אז ניסיתי למצוא את הסצנה המקורית של הפוך גוטה הפוך. אילן, קוראים לי אוהד. נעשה משחק קטן, כל אחד יגיד שם וחיה שמתחילה באות, אז אני אתחיל. אז בתוכניה היה כתוב שאני מדבר על happiness in teams, אז אמרתי, אוקיי, אבל אני לא מבין שום דבר על עושר, אז חיפשתי מהר מהר משהו שאני כן יכול להגיד, וכל דבר שאתם רוצים לדעת על פיתוח תוכנה כבר נמצא אצל סקוט אדמס בדילברט סטריפ המעולה, אז זה המנהל של... זה קליק? לא, טוב. אז המנהל של דילברט אומר שהם עומדים לעבור למה שנקרא Agile Programming, that means no more planning and no more documentation, just start writing code and complaining. ואז וולי אומר, אני שמח ש... מצאו לזה שם. זה מה שאני יודע על עושר בצוותים. אני אדבר איתכם היום על הצעת ערך. אני מגיע מאוניברסיטת תל אביב, עשיתי דוקטורט במדעי המחשב בתחום של הנדסת תוכנה, ואני חוקר בתחומי הסייבר והחדשנות. ישבתי במדען הראשי קצת, יש לי תקופה לאמן סטארט-אפים, ואני מלמד ביג דאטה, פלטפורמות דיגיטליות, וב-12 שנים האחרונות גישות ושיטות רזות ואג'יליות, בהתחלה במדעי המחשב ועכשיו בתוכניות ה-MBA של הפקולטה MBA בניהול טכנולוגיה במסגרת התואר במנהל עסקים. עבדתי גם בתעשייה קצת בגוגל, בג'אנגו, בווקלטק, ויש לי אפילו וידאו בלוג. היום נדבר איתכם על מה שנקרא הצעת ערך, value proposition, ואני אנסה להציג לכם באמת בחמש דקות גישה שנקראת lean startup, ואני אנסה להסביר למה זה קשור לפיתוח אג'ילי. נדבר קצת על המיינדסט, על הדרך חשיבה של האג'ייל, אבל אני לא ארצה לדבר על דווקא על פרקטיקות של לפיתוח תוכנה, אלא להסביר איך זה קשור דווקא לרעיונות אחרים באקוסיסטם של ארגונים שמפתחים טכנולוגיה. ואני אתן ארבע דוגמאות: תכנות מונחי בדיקות, קראוד פנדינג, סופטוור דיזיין וסקיילביליטי, ואני אטען שכל ארבע הדוגמאות האלה יש להם מכנה משותף אחד: במקום ביצוע סדרתי תוך חשיבה קדימה, שזה מה שכולנו חונכנו, שזה הדבר הנכון, זה ה-best practices, כולנו צריכים לעבוד סדרתית, אבל לתכנן קדימה ולראות את האנד גול מול העיניים, אני אטען שהרבה פעמים זה עובד הפוך. עדיף להתחיל מהסוף, וזה כאילו לא יעיל, וזה כאילו לא סקיילבילי, וזה כאילו לא אפקטיבי, אבל זה ממקסם נקודה אחת מאוד חשובה, זה ממקסם value. ואני אנסה להסביר, אני אנסה לטעון ש-value זה הדבר הכי חשוב שלנו כארגונים שמפתחים טכנולוגיה. אז כמו שכבר שמעתם היום בבוקר, פיתוח תוכנה הוא אמצעי, הוא לא מטרה. המטרה שלנו היא לייצר value, ערך ללקוח או למשתמש. אנחנו מפתחים טכנולוגיה שיעשו איתה משהו. איך אנחנו עושים את זה, מה אנחנו עושים בשביל שזה יקרה, זה לא משנה לאף אחד, זה לא אכפת לאף אחד. זה, אם אתם רוצים לחשוב על כל האינטרנט, כל הטכנולוגיה שמפותחת, אנשים רוצים לראות פורנו. וכל הדבר הזה, זה רק בא לשרת את הדבר הזה, וכאילו אנשים לא אכפת להם. לא, לא, לא מפרוטוקולים ולא מטכנולוגיה. שאלתי מצגת אחת, שלוש מצגות בעצם, מסטיב בלנק, שהוא מאבות ה-Lean Startup, והוא אומר, value proposition, הצעת ערך, זה איזו בעיה אתה פותר, איזה ערך אתה מייצר, על איזה כאב אתה מתלבש ולמי.
זה לא משנה מי אתה, ולא משנה הרעיון שלך, ולא משנה החדשנות שלך והטכנולוגיה שלך, הכל מסתכם בפרודקט מרקט פיט. מי הוא הלקוח, ואיזו בעיה אתה פותר לו, ואיך אתה פותר. פתרת לו בעיה, נגמר. זה לא, זה בכלל לא מעין איך. עכשיו, דווקא בגלל שאנחנו מהנדסים, או אנחנו, יש לנו עובדים בארגונים שהם טכנולוגיים, או תופסים בעצם כטכנולוגיים, אנחנו מקודים נורא באיך, אנחנו רוצים לפתור את הבעיה, אנחנו רוצים להיות בטוח שאנחנו מסוגלים לפתור את הבעיה, ואנחנו שוכחים שהסימן שאלה הגדול ביותר בתעשייה הזאת זה, האם אנחנו פותרים בעיה מעניינת? האם אנשים יוכלו, יהיו מוכנים לשלם עבור הפתרון שלנו, עבור הדבר הזה שאנחנו עושים? והדרך הרגילה לפתור את זה, בואו נבנה את זה ונראה אם זה יהיה מעולה ואנשים יקנו. אבל לבזבז שנתיים של פיתוח ואז לגלות שאנשים לא קונים או לא רוצים או שזה לא מתאים להם, זה דרך לא כל כך יעילה לנצל כסף. בשנה, שנתיים של הפיתוח, שרפנו מלא כסף, מלא משאבים, מלא מאמץ. אם בסוף אף אחד לא רצה, אז מספרים לעצמנו שלמדנו משהו בתהליך, אבל לא למדנו כלום. רק בזבזנו זמן, בזבזנו כסף, בזבזנו משאבים. למה זה קורה? זה קורה כי אנחנו רגילים למודל שנקרא מודל מפל. יש שלבים בתהליך הפיתוח, יש את החצי העליון שנקרא עולם הבעיה. מה הבעיה שאני רוצה לפתור, ואני בדרך כלל חושב שאני מבין את הבעיה. למשל, אם אתם באיזשהו ארגון צבאי שמפתח טיל גרסה 4.17, אז זה אומר שכבר יש 4 גרסאות אחורה, ויש גם 16 מיינור שכבר קיים. אנחנו יודעים בדיוק מה הבעיה. עולם הבעיה הוא סגור עבורנו. אנחנו גם פיתחנו מלא טילים עד היום, אז גם עולם הפתרון, גם הוא ידוע עבורנו. אבל בעולם של חדשנות, בעולם של innovation, בעולם של טכנולוגיה, הרבה פעמים הטכנולוגיה היא חדשה, היא משתנה, אנחנו לא יודעים איך אנחנו פותרים את הבעיה, אז בואו נחלק את העולם הזה לשני חלקים. החלק העליון, עולם הבעיה, בואו נמנה מישהו בארגון שהוא הפרודקט אונר, או שזה הביזדב, או שזה האנשים שאחרים לסטרטג'י, או שזה הלקוח בעצמו, הוא יודע מה הוא רוצה. אולי הוא לא יודע להסביר את זה, אולי הוא יודע לנסח את זה, אבל הוא יודע מה הוא רוצה. עולם הבעיה הוא known. בגלל שטכנולוגיה היא בעיה, היא דבר מתקדם ומתפתח ומסובך, צריך לעבוד בשיטות, נקרא להם אג'יליות, אם זה סקרם, אם זה אקסטרים פרוגרמינג, כל אחד יבחר את השיטה שהוא מחבב, שבעזרתה אני יכול לפתח טכנולוגיה באיטרציות קצרות, בספרינטים של שבוע, שבועיים, שלושה, ללמוד מהטעויות של עצמי, ובעצם התהליך האג'ילי, שצמתי פה תמונות של קנט בק ושל קן שוובר, בא לייצר תהליך פיתוח שבו עולם הפתרון מתנהל בצורה איטרטיבית. בא סטיב בלנק ואחריו אריק ריס, אמר, רגע, אם ארגונים כבר לומדים לעבוד בצורה איטרטיבית ואינקרמנטלית, למה אני משלה את עצמי שהלקוח יודע מה הוא רוצה? גם הלקוח לא יודע מה הוא רוצה. אני רוצה להמציא תהליך פיתוח חדש, שבו גם הלקוח, או הביזדב, או המרקטינג, או הסטרטג'י, או ה-CEO, או היזם, גם הם מותר להם לשנות את דעתם כל שבוע, שבועיים, שלושה. שוב, לא רק הפיתוח מתנהל באיטרציות, לא רק עולם הפתרון, העולם האג'ילי, מתנהל באיטרציות, גם עולם הבעיה מתנהל באיטרציות. חשבתי שאני רוצה לפתח מוצר בנות טיפש 16 שמעריצות את ג'סטין ביבר, וגיליתי שהמוצר שלי יותר מתאים לשיווק בובות ברבי. מותר לי. אז התהליך הזה למעלה נוסח על ידי סטיב בלנק בספר מדהים שנקרא Four Steps to Epiphany, 4 שלבים להתגלות, נירוונה, שבו הוא מלמד איך אנחנו עושים Customer Discovery ו-Customer Validation, אנחנו מייצרים משהו שנקרא MVP, יש לכם מייצרים מוצרים שדרכם אנחנו יכולים לבחון היפותזות עסקיות, ואם זה מצליח, יופי, נמשיך הלאה, אם זה לא מצליח, נעשה
שינוי כיוון רגל ציר, מה שנקרא באנגלית פיבוט. אז יש פה איטרציה עליונה של customer discovery ו-customer validation, וביניהם יש פיבוט, ואני מפתח סטארט-אפ שמותר לי, זה חלק לגיטימי בתהליך, להחליף את האסטרטגיה העסקית שלי כל שבוע, כל שבועיים, כל שלושה, ובגלל שיש לי ארגון פיתוח שגם הוא מוכן לעבוד בספרינטים, באיטרציות קצרות, בתיעדוף של משימות, אז הדבר הזה, הדבר הזה הופך להיות לגיטימי. תחשבו על חברה שעובדת בווטרפול וכל שבועיים מחליפים למהנדסים את האסטרטגיה, הם חושבים שההנהלה השתגעה והם לא מוכנים לעבוד בארגון הזה יותר. כלומר, לין סטארט-אפ הוא גישה שאומרת, גם הפיתוח העסקי יכול להשתנות בהלימה, alignment, עם הפיתוח הטכנולוגי, כי הארגון שלנו, ה-R&D שלנו יודע לפתח אג'ל ויודע לתת תגובתיות מהירה, ערך מהיר, ואני רוצה לתת ארבע דוגמאות שיעברו כחוט השני תחת התים הפוך גוטה הפוך. איך אני מתחיל מהסוף, ממוקד בערך, בלי לבנות את המוצר. כי לבנות את המוצר ולנסות אותו, זה בשביל לוזרים. לנסות אותו בלי לבנות, זה הווינרים האמיתיים. אז הדוגמה הראשונה שאני רוצה להציג לכם, זה קראוד פנדינג. קראוד פנדינג, אני רוצה, יש לי איזשהו רעיון לפיתוח טכנולוגיה, אני רוצה להקים סטארט-אפ. למשל, אני רוצה לפתח טלפון נייד שידבר עם צריך לפתח שעון שידבר עם הטלפון הנייד שלי. אז שלושה חבר'ה מהסיליקון ואלי, אריק ושני חברים, הלכו לכמה חברות טכנולוגיה בוואלי וניסו לגייס כסף לשעון שכל מה שהוא עושה, הוא מדבר עם הטלפון שלו. אמרו, כמה זה יעלה? שאלו אותם, אמרו, יעלה לצרכן הסופי בערך 100-120 דולר. אמרו להם, מי ישלם 120 דולר בשביל לקנות שעון שכל מה שהוא עושה הוא מדבר עם האייפון שלך, שנמצא עליך בכיס? אמרו, לא, זה נורא שימושי, נגיד, האייפון שלך רוטט, אז אתה מוציא אותו, אתה עושה סלייד, אתה לוחץ, אתה עושה את הפאטרן הזה, ואז אתה רואה שקיבלת עוד עדכון מפייסבוק על מישהו שעשה לייק, על פוסט, שעשה לו קומנט לפני שבועיים, זה לא מעניין. אם זה יהיה בשעון, יהיה דידית, אתה מסתכל וממשיך ללכת. אמרו להם, 120 דולר, מה אתם... אמרו, לא. יש לנו רצה, אמרו להם, כל החברות הטכנולוגיה בוואלי, תפתחו את זה, תחזרו אלינו ואנחנו נשקיע בכם כסף. עכשיו, אריק והחברים שעשו משהו מאוד מאוד מעניין. הם פתחו דף בקיקסטארטר, ואמרו, יש לנו רעיון לפתח שעון, שידבר עם האייפון, והשעון הזה יעלה 120 דולר, עוד לא פיתחנו. אנחנו מוכרים אותו כבר היום. אם נמכור שעונים בסכום של 100,000 דולר בחודש הקרוב, כולכם תקבלו את השעונים האלה בעוד חצי שנה, כי נפתח אותם ותקבלו אותם. אם לא נגייס את ה-100,000 דולר האלה, כל הכסף מוחזר אליכם, הכסף שמור באמזון פיימנטס, אין כנס, אין עמלה, אין שום דבר. שלושת החבר'ה האלה גייסו 10 מיליון דולר תוך 30 יום בעצם, והסיפור הזה בעצם היה, זה נער הפוסטר של קראוד פנדינג, של מימון המונים, היום יש בישראל כבר את הדסטארט ומימונה, ויש כל מיני אינדיגוגו בעולם, ויש כל מיני דברים כאלה. למה אני אספר את הסיפור הזה? כי הם התחילו מהסוף. לפתח שעון ולראות שלא רוצים אותו, זה בשביל לוזרים. למכור את השעון ואז לפתח אותו, זה להתמקד ב-value proposition, בהצעת הערך. האם באמת לקוחות מוכנים לשלם 120 דולר בשביל שעון שכל מה שהוא עושה הוא מציע להם את האייפון? התשובה היא כן. דוגמה שנייה. תהליך הפיתוח, הווטרפול, יש לו שלושה שלבים עיקריים. אני מתכנן מערכת, אני כותב את המערכת ואני בודק את המערכת. אחלה, נהדר. באו קנט בק ומרטין פאולר לפני כמה שנים ואמרו, בדיקות זה דבר נורא נורא חשוב, כי בדיקות, אם המוצר שלי לא בדוק, אז הוא באיכות נמוכה, ואיכות זה בעצם ה-value proposition, אני מייצר קוד איכותי. זה, אם הקוד הוא לא איכותי, זה לא שווה כלום. זה לא לכתוב, פעם לימדתי קורסי תכנות,
ושאלתי סטודנט, איזה פרויקט שהיה, מה המצב עם הפרויקט, הם מוכנים, זאת אומרת, כבר 80% מוכן, כבר כמעט כל הקוד כתוב, נשאר רק לקמפל. זה... אז בא מרטין פאולר וקנט בק ואמרו, בואו נהפוך את הסדר. עבדתי על זה 10 דקות שלמות. אמרו, בואו נתחיל מהטסט. אם טסטים זה כל כך חשוב, בואו נוודא שכל שורת קוד בדוקה. איך עושים את זה? קודם כל כותבים טסט, הטסט נכשל, ואז כותבים קוד שעוזר לטסט לעבור. זה קוד מכוער, זה קוד אופורטוניסטי, הוא באמת לא עונה על שום חלק של דיזיין נכון ושל תכנון ושל מחשבה קדימה, אבל עכשיו יש לי שורת קוד שעושה משהו, מייצרת value, יש לי טסט שמוכיח שהקוד הזה הוא קוד איכותי, ועכשיו אני עושה דיזיין. זה השלב השלישי. דיזיין עבר לשלב שלישי, זה נקרא ריפקטורינג, וזה המציא את העשייה השלמה של כלים אוטומטיים, של שכתוב מבני, של ריפקטורינג. כלומר, הפכתי את הסדר. אני לא מתחיל בקוד, ואז, סליחה, בדיזיין, ואז עושה קוד, ואז עושה בדיקות. תחשבו נגיד שנגמר הזמן באמצע. בעולם הווטרפולי נגמר הזמן באמצע, אין לך כלום ביד. כלום, יש לך דיזיין. זה כמו הכנה למזגן. יש לך חור בקיר, בעתיד אולי יותקן שם מזגן, בינתיים לחוות מזגנים פשטת הרגל, ההספקה ב-90 יום פלוס שוטף פלוס עזוב אותי באמא שלך, ובינתיים גשם ורוח ומים נכנסים וזה יורד לשכנים וזה... הכנה למזגן הדבר הכי גרוע שיכול להיות, וזה קורה לנו כל פעם מחדש בכל מיני הקשרים. דוגמה שלישית. מי שמכם למד איזשהו קורס תכנות באובג'קט אוריינטד מכיר את התרשים הזה, שבו אם אני רוצה לכתוב קאר ובוט ואיירפלן, שלושה אמצעי תחבורה, ממליצים לכתוב קלאס, איזשהו רכיב, שמבטא את החלק המשותף של קאר ובוט ואיירפלן, ואז הרי כולם זזים, אז אני יכול לנות את המהירות שלהם אולי באותה צורה. כולם צורכים דלק. אז אני יכול אולי לכתוב את מערכת התדלוק באותה צורה. חבל לשכפל את הקוד, וזה רעיון מבריק. הנקודה היא שזה האנד גיים. אם אתה מתכנת ואתה מקבל משימה לכתוב את המחלקה קר, מה שאתה עושה, כי אתה מכיר את התרשים הזה, אתה דבר ראשון הולך לכתוב את ויקל. רגע, ואם יש פה גם ויקל, אז אני גם חושב, איזה עוד כלי רכב יכולים בעתיד להיות? עכשיו, אצלכם במערכת לא יהיה בוט ולא יהיה איירפליין, תאמינו לי. כי אחרי כך אתם תעברו לאופניים. ובאופניים אין את התכונה באיירפליין שחשב, כל מה שעשיתם בלכתוב את ויקל בהתחלה היה וויסט, היה בזבוז. זה היה הכנה למזגן. יש את המשחק של שי ודרור ראש בקיר, זה משחק יפני, שבו יש דמות כזאת, גזורה בקרטון, ואתה צריך לעמוד, והדמות צריכה לעבור דרכך, ואם אתה לא עומד בדיוק מול הדמות, היא מפילה אותך למים. ויש דמויות שעומדות ככה, דמויות שעומדות ככה, ודמויות שעומדות ככה, ואתה צריך לעמוד בצורה די מצחיקה בשביל לעבור דרך הדמות. זה בדיוק ויקל. אתם חושבים שאתם גוזרים דמות שהיא גנרית, שהיא כללית, גם תשתית גנרית, זה נשמע ממש ממש כאילו מדעי, נשמע כאילו שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים. קשקוש בלבוש, ביקשו ממך לכתוב קר, תכתבו קר. עזבו אתכם מהעתיד. אם בעתיד יבקשו מכן לכתוב בוט, הדבר הכי גרוע שיכול לקרות בעולם, זה שתמחקו כמה שורות או תעביר אותה ממקום למקום. למחוק קוד זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לכם. קוד שמחקתם זה קוד שלא צריך לתעד, לא צריך לבדוק, הוא לא חלק מהפוטפרינט, אין עליו review design ואין עליו כל מיני תהליכים. למחוק קוד זה סממן של הצלחה, לא של כישלון. זה לא אומר שלא חשבתי מראש על כל הדברים. זה אומר שהצלחתי מאוד במה שעשיתי, ועכשיו אני מתרחב. זה סממן להצלחה ולא לכישלון. עכשיו, אנחנו רואים את התרשים הזה, אנחנו חושבים
כל מי שפיתח את המערכות האלה התחיל בוויגל, לא נכון. הוא התחיל בקר, ואז הוא עבר לבוט, וכשהוא גילה שבקר ובוט יש שכפול קוד, אז הוא כתב את וייקל. הוא התחיל מהסוף. אל תטעו לחשוב שצריך להתחיל בהתחלה. דוגמה רביעית. כל מי מכם שרוצה לפתח תוכנה או מוצר, בעיקר סטארט-אפים, הם חושבים ישר על המיליארד יוזרים. ומיליארד יוזרים, האתר יקרוס, האלגוריתמים לא יעבדו, זה טוי אקזמפל, זה לא יכול להיות שזה... ואז מתחיל לחשוב ישר על כל ה-design patterns, ו-architecture layers, וחוות שרתים, ו-redundancy, ו-caching, ו-proxy, ו... לא, חבל. כל מי שחושב על scalability ב-day one, ייכשל. אני יודע שאני מאוד אמביגוס מה שאני אומר, זה יהרוג לכם את המוצר. אתם בעולם תחרותי, יש מיליארד סינים שרצים יחד איתכם על אותו מוצר, על אותה תעשייה, על אותו שוק, על אותם לקוחות. אם אתם תבזבזו את הזמן שלכם על סקיילביליטי, זה לא יקרה. אתם חייבים לרוץ הכי מהר שאפשר, יותר ממיליארד סינים, או אמריקאים, או הודים, או לא יודע מה, וזה נורא נורא קשה. קחו את גוגל. גוגל, שני חבר'ה מסטנפורד, לארי פייג' וסרגי ברין, הם ידעו שהם רוצים למפות את האינטרנט. הם לא פיתחו מערכת סקיילבילית. הם אספו מחשבים ישנים מהמרתף בסטנפורד, שזרקו אותם במחלקת ה-IT, בסיפור אמיתי, חיברו אותם אחד לשני, ועל זה הם הריצו. אמרו, אם נגדל, נטפל בזה. וזו מחשבה נהדרת, באמת נהדרת. המוטו של פייסבוק היה Move fast and break things. תזוזו מהר, תשברו דברים. אנחנו לא עוצרים בשביל תשתיות. תשתיות זה for losers. רק אחרי 10 שנים, 10 שנים, 2014, פייסבוק שינתה את המוטו שלה פעם ראשונה, ל-move fast with stable infrastructure. כשיהיו לכם מיליארד יוזרים, זה הזמן להאט ולייצר תשתית, לייצר סקיילביליות, לייצר... אתם חייבים להיות ממוקדים בערך, ב-value proposition. פייסבוק ממוקדים בתכונות של הפיד, ממוקדות בטכנולוגיות, ביוזרים, באקספיריאנס, יוזר אקספיריאנס, והתשתיות הגיעו רק בצורה יותר, רק בשלב יותר מאוחר. סטארט-אפים שמשקיעים בתשתיות, באמת השקעה, יש בזה הרבה חוכמה, והנדסה, ומדע, ומוח יהודי, וחוצפה, אבל זה לא מעניין. זה לא תורם ל-value proposition, בסוף קונים אותך אחרי שנתיים, לוקחים ממך את הפיצ'רים וזורקים את התשתיות. כי לארגון הקונה יש תשתיות משלו וזה לא מתחבר. אז ההזדמנות שקורית לנו, בתפקידי אני חוקר ניהול טכנולוגיה. אני בודק איך טכנולוגיות משנות את העולם, גם התנהגות של אנשים, גם מודלים עסקיים וגם בעולם התוכנה. אז דווקא הטכנולוגיה פה נורא, נורא עוזרת, טכנולוגיות הענן בעצם הופכת להיות אג'ייל אנבלר, מאפשר אג'ילי. אם אמרת לך ככה, סקיילביליטי זה לא חלק מה-value proposition שלך. אתה מיישם משחק לילדים, אתה עושה רשת חברתית, אתה עושה אפליקציה במובייל. סקיילביליטי זה עולם אחר, שאתה לא מבין בו כלום, תן למי שמבין בו להתעסק איתו. אז למשל, אז עולם הקלאוד הוא בדיוק הדבר הזה. אתם עושים outsourcing לסקיילביליטי, אתם מפתחים את המערכות שלכם על Amazon Web Services, על Google Cloud Platform, או כל אחת מהפלטפורמות האחרות, ואתם חוזרים להיות ממוקדים ב-value. אז מה רציתי להגיד בעצם? רציתי להגיד שאנחנו רוצים להיות אפקטיביים בצוות, בארגון, בסטארט-אפ, אנחנו מנסים להסתכל על סיפורי הצלחה ולחכות אותם. הבעיה עם לחכות סיפורי הצלחה זה שאנחנו רואים את האנד גיים, אנחנו רואים את המצב הסופי, אנחנו כבר רואים את הקלאס היררכי, אנחנו רואים את הדאטה סנטרס,
אנחנו רואים את המוצר שנמכר בעשרות אלפי, מאות אלפי ומיליוני יחידות. אנחנו צריכים לזכור שגם הארגונים הכי מצליחים בעולם, גוגל, פייסבוק ואחרים, אם הם לא היו ממוקדים, הם לא היו מגיעים לזה. את התשתיות, את הסקיילביליטי, את כל הדברים המאוד חשובים האלה, הם חשובים. עולם התוכנה שינה את המושג מסופטור קונסטרקשן, בניית תוכנה, כמו שבונים גשר או שבונים בניין, לסופטור דיבלופמנט. תוכנה היא דבר מתפתח, גדל. אין סוף לתהליך פיתוח התוכנה. יש עוד גרסה ועוד גרסה ועוד תכונות, ודווקא זה שאתם עושים שינויים ומייצרים תשתיות בדיעבד, זה סממן מאוד חזק להצלחה, והגישות הרזות והאג'יליות הן בעצם מעודדות אותנו להתחיל מהסוף. אז רציתי להשאיר גם 5 דקות לשאלות, אז בואו נסיים פה. תודה. ואם אין זה גם בסדר. כן. נכון. נכון. אוקיי, אז יש... כן, השאלה הייתה, אם אני רוצה קודם כל למכור את המוצר ורק אז לייצר אותו, איך אני מוכר משהו שלא ייצרתי? אז דוגמה אחת זה crowdfunding, אני מראה פרוטוטייפ באיזשהו סרטון וידאו, באיזשהו דמו, באיזשהו מוק, או מה שאני בנה במדפסת תלת מימד, והוא לא scalable, אני לא יכול לעשות ייצור המוני, אבל אחרי שאני מגייס את הכסף אני כן עושה. אבל דבר שני, בואו נחשוב למשל על אפליקציה ש... איזשהו שירות באינטרנט, אני יודע, רשת חברתית לחובבי קפה, סתם, אני לא, אין לי... איך אני בודק אם אנשים רוצים את זה או לא רוצים את זה? בואו נריץ קמפיין מודעות בגוגל. כל מודעה עולה לי 3, 4, 5, 10 סנט, אוהב קפה, רוצה לדבר עם אנשים שאוהבים קפה, לחץ כאן. אחרי שהראיתי את המודעה הזאת ל-1,000 איש, ואני עושה אנליזה על כמה לחצו, כמה לא לחצו, מה הייתה הדמוגרפיה שלהם, למי זה מתאים, למי זה לא מתאים, זה עלה לי בערך $100, אני רואה אם זה עובד או לא עובד, ואני גם יודע, מי הקהל שלי. עכשיו אני הולך ומפתח. האופציה השנייה זה להיכנס לחצי שנה פיתוח, לשלם למהנדסים את המחיר שמהנדסים לוקחים, ואם זה מהנדסים טובים אז... אז זה נוקחים הרבה, ואם הם לא טובים, זה פשוט לא יקרה. גם זורק כסף וגם זה לא עובד. אבל להתחיל מהידיעה שאנשים רוצים את זה, ושוב, טכנולוגיות, גוגל קמפיינס, פייסבוק קמפיינס, קראוד פנדינג, יש המון גישות היום למוקינג וגם טכנולוגיות של, נגיד, הדפסה תלת-ממדית או ייצור ידני, של המוצר להוכחת התכנות, ואלה רעיונות טובים. כן. ההערה הייתה שאינטגרציה זה חלק מאוד משמעותי מעולם התוכנה. מי מכם שיסתכל על אינסטגרם, יש להם לשונית שנקראת About, ואז אפשר לראות את כל הספריות שאינסטגרם השתמשה בהם. אינסטגרם נקרא אחרי 8 חודשים במיליארד דולר. איך? הם כמעט ולא כתבו שורת, הם כתבו המון שורות קוד, אבל כל הקוד שהם כתבו היה דבק. וזה מדהים איך הם לקחו המון פרויקטי אופן סורס והדביקו אותם ביחד, ייצרו המון המון value, מאוד מאוד בזול, בחנו אותו, גדלו, הם לא השקיעו בכלל בתשתיות. באמת פייסבוק אמרו, לנו יש תשתיות, אנחנו נעזור לכם לגדול. תודה רבה.